צער בעלי חיים או מקסום רווחים? התרנגולת כבר מזמן לא מטילה את הביצה באהבה. מרגע הבקיעה ועד מותה עוברת התרנגולת סדרת עינויים, והכל למעננו. מסכת האיסורים שעוברות המטילות כוללות בין היתר הרעבה כפויה שמטרתה שמירה על תפוקת ביצים גבוהה לאורך השנה. כיום יש 8-9 מיליון תרנגולות בתעשיית הביצים בישראל. כל 8 מיליון התרנגולות האלה מורעבות פעם בשנה ל-10 ימים עד שבועיים, אחר כך עוד חודש שבקושי מקבלות מזון. בתקופה הזאת מחשיכים את הלול, לפעמים מצמיעים אותם בימים הראשונים. מטרה היא לגרום הלם, זעזוע לגוף של התרנגולת, ולגרום לה בעצם לעבור מאוד מאוד מהר תהליך שבטבע לוקח את כל הסתיו והחורף. שבסתיו ובחורף תרנגולת לא מטילה ביצים, הלולנים לא מוכנים להאכיל בעל חיים כמובן במשך חצי שנה כשהוא לא מטיל ביצים. המשרד להגנת הסביבה התייצב לצד המטילות והצליח להעביר החלטה ממשלתית האוסרת על הרעבת תרנגולות. הממשלה קבעה שמדובר בהתעללות בבעלי חיים, ולכן קבעה שחל מ-1 בינואר 2013 צריכים להפסיק את הפרקטיקה הזאת של הרעבת תרנגולות. לצורך כך הוקמה ועדה בין משרדית המורכבת מנציגי משרד האוצר, החקלאות והגנת הסביבה. חרף התנגדות המשרד להגנת הסביבה, המליצה הוועדה להמשיך בהרעבת התרנגולות עוד 4 שנים, מחשש לעלייה דרסטית במחירי הביצים ופגיעה בחקלאים. מעצם העובדה שמדובר בתהליך שמקצר את חודשי ההטלה של התרנגולת, אז למעשה מספר התרנגולות שצריכים עכשיו כדי להפיק את אותה כמות ביצים לצרכן גדולה יותר, ולכן יש איזושהי תוספת במחיר. בסופו של דבר המחיר של ביצים מפוקח, ולכן השקעה שתתבצע על ידי החקלאי בתחום הזה תוכר לחקלאי והוא לא ייפגע מבחינת ההכנסות שלו. נציגי משרד החקלאות העדיפו לא להתראיין לכתבה והסתפקו בשליחת מסקנות הוועדה הבין משרדית לכתבנו.